שאלו אותי כבר האם זה שני חלקים של הרצאה, האם זה אותה הרצאה שאני נותן פעמיים. אז זה אותה הרצאה שאני נותן פעמיים, אבל לאותם אנשים. לא, לא, זה הרצאה אחת של שעה בערך, נתנו לי שעה ועשרה, אז יכול שאני אנצל את זה. כשאני לוקח תיקון שאחרי חצי שעה יכול להיות שיש כאלה שרוצים לעבור להרצאה המקבילה, כי שם יש שני חצאים, אני מקווה שאני אצליח להחזיק אתכם בכל זאת. תצלם, אבל כשמצלמים אותי אני לגמרי משתתק, אני כאילו יוצא זון. לא, לא, זה לא משנה, ככה או ככה. לא יודע, אם אתם גם מכירים את הבעיה הזו, אני כאילו לא יכול לחייך בצילום, זה נעלם לי. טוב, יצא לכם להיות פעם בהצגת יחיד. הצגת יחיד הרבה פעמים זה שיש תקציב רק לשחקן אחד, אבל לשחק שני תפקידים. אז זו חוויה מאוד מאתגרת לצופים. עמית ברזילי, שותפתי למצגת, מבודדת קורונה, אז אנחנו שולחים לה איחולי החלמה. היא אסימפטומטית, אני חושב, היא לא ממש מוטרדת, פרט לזה שהיא לא כאן והיא התאכזבה. המצגת הוכנה בתור איזשהו דיאלוג, אז נראה איך נשמור על הדיאלוג, אבל זה יהיה מעניין. יכול להיות שננדב מישהו מכאן באיזשהו שאלה. אז אתם תיכנסו, אני מניח, להבנה של מה הייתה הכוונה, אבל יש פה איזשהו סוג של שיחה על C++. אז אני חושב שזהו, ההקדמה ניתנה, ונראה לי שנתחיל. אז אני רוצה לדבר על understanding and mastering C++ complexities, אני הולך לדבר בעברית, אם מישהו זה יפריע לו, אז שיבקש מישהו ליד שיתרגם. והשאלה הראשונה, מה רע בקומפלקסיטי? הרי אנחנו מתכנתים, למה ציפית? יותר מזה, אם זה לא היה קומפלקס, אז כנראה לא היינו מקבלים את המשכורות המגוחכות שהם משלמים לנו שם בחוץ, כאילו, מה אתה רוצה? שזה יהיה פשוט ומישהו כאילו סתם מהרחוב יכתוב קוד? אז אולי זה טוב שזה קומפלקס, או אולי אין ברירה? אז זו שאלה. כתבה שבדיוק התפרסמה אתמול של חבר טוב שלי, שבמקרה גם היה תלמיד שלי כאן במכללה, לפני כמה שנים, כי מאז הוא פרופסור בסטוני ברוק, אז עברו כמה שנים מאז, שכתב על נושא שמדברים עליו, האם בסוף תוכנות יכתבו תוכנה? לא יודע אם בימי חיינו, אבל או יכול להיות שזה יתחיל בימי חיינו ואז לא יהיה לנו מה לעשות, אבל זה לא נושא ההרצאה. אבל לינק לכתבה שלו שהתפרסמה אתמול, יש פה מצגת. אז כמה מילים על שני השחקנים פה בהצגת יחיד. עמית. עמית הסטודנטית שלי כאן באקדמית תל אביב יפו, והתחילה לעבוד ב-C++. די לאחרונה בחברה שנקראת Waves, שמתעסקים בסאונד. יש פה מישהו מ-Waves? אבל יש פה כמה שממש עכשיו שם. אז תמסרו לעמית החלמה מהירה. צלמו לה כמה תמונות, צלמו לה את זה, אוקיי? ועמית ואני דיברנו כשהיא התחילה להתראיין וככה התייעצה ושאלה מה אתה אומר על C++? אגב, אני מלמד במכללה C++, בין השאר. אמרתי לה, כן, אני חושב שזו שפה טובה. לא, אבל החברים אומרים שזו שפה קצת מיושנת, אם כדאי לי להיכנס לזה, זאת אומרת, יש עוד הצעות עכשיו בשוק, אני יכולה אולי לחפש משהו אחר. אני חושב שהצלחתי לשכנע אותה ללכת ל-C++, לא יודע, לפחות כך זה נראה, אבל השאלה של, רגע, C++ היא לא סתם מורכבת, אני לוקח את הכיוון הנכון, יהיה מה לעשות עם השפה הזו גם בעוד 10 שנים, השאלה הזו עולה. אגב, השאלה הזו עולה מסיבה אחת פשוטה, שפה מורכבת מדי, יבואו שפות יותר פשוטות ויחליפו אותה. לא, זה לא ש-C++ מייצרת קוד לא יעיל, לא זו הבעיה. הבעיות כנראה אולי במקומות אחרים. כמה מילים על עצמי, אני מלמד כאן באקדמית תל אביב יפו מזה מספר שנים. התחלתי ב-98, הייתי אז צעיר.
מלמד באוניברסיטת תל אביב גם, אני developer advocate ב-Credibuild, יש דוכן של Credibuild שם, למי שעוד לא נרשם להגרלה, יכול לצאת עכשיו, להירשם מהר ולחזור. אנחנו עושים build acceleration, אז מי שהבילד שלו דורש acceleration, יכול לדבר איתנו, יכול שאפילו כדאי, עוד הערה לגבי האקדמית ביפו, C++, אתם מגייסים C++, תיצרו קשר עם קשרי קריירה אצלנו, יש לנו בוגרים טובים, חלקכם, מי פה בוגר שלנו במקרה? הם יודעים שהצד הזה של האולם, יש לו בעיה של רעידות אדמה, הם יושבים רק פה, אבל יש פה כמה, ובקיצור, צרו קשר עם קשרי קריירה, אתם לא מצליחים או לא יודעים איך, אז אולי אני אתן לכם את האימייל של זה, ודברו איתי גם. טוב, אז אמרתי כמה מילים על עצמי ועל עמית, זה ג'ואל ספולסקי, למי שלא מכיר. עד 2010 בערך, או 2011 או משהו, הוא התעסק בכל מיני שטויות מעניינות, כמו לכתוב בלוגים, ואז הוא הקים את סטאק אוברפלואו, ביחד עם ג'ף אטווד, אבל את זה הוא כתב עוד לפני, היה לו זמן לכתוב, והוא כתב משהו שנכון עד עכשיו. פעם בכמה שנים מדברים איתי על, אולי נשקול שוב את תוכנית הלימודים, במוסדות אחרים מעבירים את C++ להיות קורס רשות. עד עכשיו אני מצליח די יפה לשמור על C++ כקורס חובה, אני חושב שזה חשוב, אבל זה לא קורה, ברוב המוסדות זה לא המצב. יש עדיין מוסדות שזה המצב, אבל לא בכל מקום, וגם בארצות הברית, וגם בעולם. אוניברסיטת תל אביב למשל, שבעבר לימדתי שם C++ כקורס חובה, היום זה קורס רשות. זה לא כזה אסון, אבל המשמעות היא שמי שלא למד בתואר C++, הסיכוי שהוא יגיע לתעשייה ל-C++ הוא קטן יותר. מה שג'ואל ספולסקי מדבר על C++, הוא מגיע מכיוון לגמרי אחר. הוא לא אומר זה חשוב כי מחפשים את זה בתעשייה. אגב, אני חושב שסטאק אוברפלואו כתוב בטכנולוגיה .NET. לא יודע, אבל לא ב-C++. הוא כותב, צריכים לדעת C++ כי רק ככה משפרים את הרמה. שבעצם הוא אומר C++ היא קומפלקס, בואו ניקח את הסטודנטים שלנו, נזרוק אותם לבוץ, בטלטליות של ה... בקיצור, שיתאמצו, שזו המטרה של השפה, ואז הם יוכלו לכתוב בכל דבר. אבל אני חושב שזו לא מטרה מספקת בשביל C++, זאת אומרת, אתה צריך שבסוף שיהיה שימוש לשפה. באיזשהו אופן אני חושב שביארני סטרוסטרופ אתמול שכנע, אני השתכנעתי שיש שימוש לשפה, אבל בוא נגיד, רק כדי שלסטודנטים יהיה קשה, זה מטרה. אני תמיד אומר לסטודנטים שאני נותן להם עבודות קשות לא מתוך רוע לב, או ננסח את זה אחרת, לא מתוך רוע לב טהור, אבל קשה זה חשוב, אבל זו לא הסיבה היחידה. כלומר, אם אתה יכול ללמוד בשפה אחרת, אז למה בכל זאת C++? כי כנראה היא נותנת משהו מעבר לסתם קשה. האם היא בכלל קשה? לא יודע, תכף נדבר על זה. ואם כן, אז למה? והאם היא יכולה להיות פחות קשה? מה הופך את C++ קשה בשבילכם? זו שאלה שאני רוצה לשאול אתכם עכשיו. עכשיו, בואו נחליט ככה. אתם תכף תענו לשאלה הזו, אבל הכלל הוא, זה לא בהצבעה, יש QR קוד. אבל מה... אוקיי, אז אני הולך להגדרה הדי פלואידית, אוקיי? שאני משאיר לכם להגדיר, בטווח של מה מעצבן אותי ב-C++, אני לא מסתדר איתו, עושה לי בעיות, מבזבז לי את הזמן, טווח די רחב, אבל הכלל הוא כזה. אתם צריכים לבחור רק דברים שבאמת אתם מתעסקים בהם, כלומר לא לבחור משהו שכן, שמעתי שיש איזה נושא, לא התעסקתי בו אף פעם. כן, אתה לא נוגע בזה, אז זה לא רלוונטי. ודברים ש... things that bother you in person, לא ציק לחבר שלי. Don't check topics that you are not familiar with or don't use at all. אוקיי, דרך, זה ה-QR. הרשימה היא קצת ארוכה, כי יש פוטנציאל גדול, אז תבחרו את מה שמתאים. אתה אומר, אנחנו שואלים את המומחים. רגע, אז בוא... מיקי, נכון? מיקי? מייק. מייק מעלה נקודה שאם יש איזה נושא שאני לא נכנסתי אליו כי קשה לי, אני מרשה לך לסמן אותו. כלומר, אם יש נושא שאתה יודע עליו, לא נושא ששמעת שמועה, אתה יודע עליו, ולא נכנסת אליו כי... ראית שהוא קשה לך, סמן אותו.
אז ניתן עוד כמה רגעים, ואנחנו נסתכל על חוכמת ההמונים, איזה חלקים ב-C++ אנחנו רוצים לבטל. יכול להיות שאנחנו נגיע ל-C++.net. היה משהו כזה פעם, ביורן דיבר על זה, אתמול מישהו שאל אותו. אל תבלבל אותנו, אלכס, זה גם ככה, אתה רוצה לעשות את זה obfuscation, נכון? טוב, אנחנו נעיף מבט, יכול להיות שזה יתעדכן תוך כדי, בתוצאות, אוקיי, בואו נתחיל להסתכל. טוב, זה נראה על פניו שככל שיורדים למטה בטופס, אז פשוט נגמר לכם הכוח, שזה התנהגות מאוד הגיונית בתפסים. קונסטרקטורים ודיסטרקטורים, יש פה כמה שלא אוהבים קונסטרקטורים ודיסטרקטורים. אז מה אתם עושים פה? פולימורפיזם. הם באים מתכנות גנרי. אז לכו על טמפלטים. ספינה, כן, באמת זה עושה בלגן. טמפלטס באופן כללי, בואו נזרוק טמפלטים. סמארט פוינטרים, בואו נחזור לעשות ניו ודליט. לוקלס אלגוריתם, לוקלס אלגוריתם זה נושא מסובך. אכן. R-Value and Move Semantics, אוקיי. R-Value and Move Semantics, הודעה ל-R-Ordinant, נגיד לו, תקשיב, הפיצ'ר טוב, אבל הציבור פחות אוהב. עזוב אותך מלהעביר, תעתיק. מה עוד יש לנו כאן? טמפלטס אמרנו, covariant return type, covariant return type. מי שסימן covariant return type, יצא לכם פעם שישבתם מול פונקציה פולימורפית, רציתם לעשות covariant return type, וזה יצבן אתכם ולא הסתדרתם, ולכן סימנתם את זה? אז אל תעשו covariant return type, מה, כאילו, תוותרו. לא. לא נראה לי נטריח את ועדת התקינה או משהו רק בשביל זה. טוב, לומדים פה הרבה דברים, אני חושב, על מה מטריד אותנו. זה מעניין, אגב, ש-R-Value ו-Move Semantics פה ברשימה. נראה לכם שהיה חסר, למשל, בכנס הרצאה על R-Value ו-Move Semantics? כי היום זה נראה כמו הרצאה שנחשבת יחסית בייסיק, כי ההנחה היא שמי שמגיע לכנסים מכיר את הנושא הזה, ואז אנחנו מדברים על C++17 ועל C++20. אבל למשל, ב-CPCon יש מסלול של Back to Basics. אז יכול להיות שזה משהו שצריך לדבר עליו, כי זו שאלה, שאגב, יהיה גם משוב בסוף הכנס, אז תכתבו לנו דברים מהסוג הזה אם יש. בואו נראה אם עדיין יש שם אחד למטה. עדיין, לא, אנשים לא אוהבים את סוף הטופס. די, עזוב אותך באמא שלך. אוקיי, שנות ניסיון. יש פה רבע מהאולם מעל 12 שנות ניסיון, ויש פה לא מעט כאלו שהם סביבות השנה ב-C++. מעניין, טוב. אז יש לנו הבנה מסוימת שיש דברים שאתם אוהבים, יש דברים שאתם פחות אוהבים, בוא נאמר ככה, אוהבים אני לא יודע. יש דברים שלא אמרתם שאתם לא אוהבים. קומפלקסיטי זה נושא קומפלקס. מה הופך שפות פיתוח לקומפלקס? מה הופך תכנות לקומפלקס בכלל? עזבו C++. למה עכשיו לא כותבים תוכנה? מתי יגיע היום שמחשבים יכתבו תוכנה? האם את זה המקצוע שישאר רון בעולם, או שהוא ייעלם ויהיו מקצועות אחרים שישארו. אני אגב, בדעה שיהיו שני מקצועות שישארו אחרונים, אל תלכו לכיוונים של המקצוע העתיק או דברים כאלה, מתכנתים ועורכי דין. הסיבה די משותפת לשניהם, פאזי לוג'יק. גם מתכנתים וגם עורכי דין מתעסקים בדברים שבהם משהו לא לגמרי ברור, כי אם הדברים היו ברורים בצורה של, תקשיב, זה כל כך ברור, תגיד את זה למחשב, הוא יעשה את זה. אז מישהו היה צריך לכתוב את זה בצורה כל כך ברורה. אגב, יבוא יום וזה יקרה, ואז כבר לא יהיו מתכנתים. יהיו רק אלו שכותבים דרישות, אבל הם יהיו מתכנתים. כי הם יכתבו בשפה שצריכה להיות כל כך פורמלית, כדי לכתוב דרישות מדויקות, בצורה שזה תוכנה. ואז יגידו, היום כבר לא כותבים תוכנה, יש כלים שבהם אתה כותב דרישות, אבל זה בעצם יהיה תוכנה. עד שבאמת מחשבים יכתבו תוכנה. אבל במציאות שבה אתה לא... יש לי בעיה, אתה בא לנתח, אתה מגלה שבתוך הבעיה יש דברים סותרים, אז אתה בבעיה. וזה מה שהופך פיתוח לבעייתי. עם זה אין דרך להתמודד פרט ליבוא בן אדם, יסתכל, ישאל שאלות, ובסוף יבין מה צריך לעשות, מה האילוצים, איזה דברים בכלל לא אמרו לו, והוא צריך להבין אותם, כי הם רלוונטיים. טוב, אז הבנו שתכנות זה דבר מורכב. מה הופך שפות תכנות למסובכות? ושוב, ההגדרה של קומפלקס, מסובך, מורכב, היא מורכבת. אז אני אבטר על הגדרה פורמלית. מה הופך שפות פיתוח
פחות אהודות. לא כיף לי עם השפה הזו. Too many ways of doing the same thing. תקשיב, אני יכול לעשות את זה ביותר מדי דרכים, זה מבלבל אותי, אני צריך להכיר את כל הדרכים. Too few ways for doing things. תקשיב, אין לי דרך לעשות את זה. לא יודע, שפות פונקציונליות שבהן אתה כותב לולאה על ידי פונקציה, על ידי ריקורסיה. לא יודע, כל מיני דברים, טיורינג קומפליט, על ידי זה שאתה צריך לבוא עם מזמל ולחצוב בסלע. בבקשה, זה טיורינג קומפליט. בוא, תכתוב תוכניות. אני לא יכול לעבוד ככה, זה too few ways for doing things. נורא קשה לי להביע את עצמי בצורה פשוטה, וגם הקוד אחר כך לא קל לתחזוקה. Lack of standard, or documentation, or proper examples, or community. תקשיב, זו שפה מדהימה. כל השני מתכנתים שעובדים איתה, שהמציאו אותה, עפים עליה. וגם יש קומיוניטי, הם. ויש את הדוקומנטציה, הם אומרים על שיהיה יותר. בקיצור, אם אני לא יכול לעשות כלום עם השפה, אז כנראה שאין לי מה לעשות איתה, אבל יכול להיות שזה יגדל. יש בעיה של מסה קריטית, זה לא גדל. אז השפה לא תצמח, אין לה משתמשים. יכול להיות שהשפה יש לה איזשהו מודל שהוא קומפלקס. מה גורם למודל שלה להיות קומפלקס? Too low level. אתה צריך להתחיל להגדיר דברים שאתה אומר, רגע, אבל בשפה העילית אני לא צריך להתחיל להתעסק בביטים. מה, תן לי לדבר עם משתנים. Too high level. מה אתה נותן לדבר בדברים אבסטרקטיים? אני לא מבין. אגב, זה עניין גם של דיזיין וארכיטקטורה. אתה יכול לקחת שפה שהיא low level, ומעליה לבנות אבסטרקציות, ומעל האבסטרקציות עוד אבסטרקציות, ואז אתה בא שיסבירו לך למה, אז אומרים, לא, יכול להיות שבעתיד יכניסו פה משהו, אז עשינו פה אבסטרקציה. בדרך כלל, אגב, ההפתעות מגיעות מהכיוון שלא עשית את האבסטרקציה הנכונה, יש לך מגדל של אבסטרקציות, אבל זה קורה גם בשפה עצמה, אז יכול להיות שהשפה היא too abstract. Contradicting paradigms or rules. השפה בעצמה, במשהו מסוים עובדת ככה, ובמשהו אחר, כמו שפת דיבור, יש שפות שאומרים שמאוד קל ללמוד אותם כי הן מאוד קוהרנטיות, כמו אספרנטו, יש לה המון דוברים, לעומת שפות שיש בהן הרבה יוצאים מן הכלל, אז ככל שיש יותר יוצאים מן הכלל, יותר קשה ללמוד את השפה ולהסתדר בה. Rules are not intuitive or too complicated. יש rules, אבל קשה להבין אותם. בואו נחשוב רגע על דוגמה. R value ו-move semantics אולי. Complex problems. השפה מתעסקת בעולם תוכן מורכב, אז איכשהו זה מקרין על השפה, היא גם כן מורכבת בגלל זה. New syntax, new stuff getting into the language. השפה דינמית, כל הזמן קוראים בדברים, נכנסים דברים חדשים, אני צריך לעקוב אחרי מה קורה. בעיה, נכון? זה גורם למורכבות מסוימת. Backward compatibility issues between language versions. Lack of proper tools. לא יודע אם כיסיתי את כל הרשימה של דברים, יכול להיות שעולים לכם רעיונות נוספים, אבל אין ספק שהרשימה הזו מייצגת מגוון בעיות. אגב, שחלק מהם בעיות שאולי אנחנו מכירים מ-C++. עכשיו אני מנסה, אני אחיוך. C++ לוקה בחלק מהמורכבויות האלו. אז האם C++ מורכבת? אוקיי, אתה אומר too many selections, רק יש לי 4 כלים, אני צריך לבחור מביניהם. או 20. שכל אחד מהם הוא עושה את זה בתפיסה שונה, בגישה שונה, כן, אז יכול להיות מצב שיש כלים, אבל או שהם חלקיים, או שהם מתחרים ואני לא יודע במה לבחור. אז אני חושב שאנחנו די מסכימים שכן, C++ יש בה איזושהי מורכבות מסוימת, אחרת לא היינו מדברים על זה, ואנחנו רוצים לנסות להבין מה. אז בואו רגע נסתכל שוב על הרשימה. וננסה רגע לקחת קצת אחד-אחד, האם too many options, האם too few options, אז פה יש פה איזשהו דיאלוג, כאילו אני לא יכול להחליט לבד, אני צריך לדבר עם מישהו. אז בואו נניח שאני דן ואנחנו מגיעים לעמק השווה, אני לא חושב. מה את חושבת, עמית? C++ מציעה לנו בחלק מהדברים יותר מדרך אחת לכתוב קוד, זה נכון, אבל זה בסדר. אני מכיר שפות שנותנות יותר אגב, על פייתון, אחד מהדברים שאומרים בפייתון, the zen of python, או איפשהו באיזה פאפ 20 או משהו, שפייתון, בפייתון יש לכל דבר דרך אחת נכונה לעשות. בולשיט. שלושה מתכנתים שונים יעשו את אותו דבר בפייתון בכמה דרכים. בכמה דרכים של least comprehension, אבל בכמה דרכים. אז זה בכל שפה.
ו-C++ לא שונה בהרבה מהעניין הזה, וגם אני לא יכול להגיד ש-C++ מציע לך too few ways for doing things. יכול להיות למשל שהיא לא נותנת איזשהו abbreviated lambda expression, אז היה יותר נחמד שאני אוכל לכתוב למדה בצורה קצרה יותר, אולי זה יגיע מתישהו, אולי לא, אבל כשאני מסתכל על למדה, אני מבין מה קורה, אני יכול, אז אני חושב שהייתי מוותר על שני אלו. זה לא מה שמפריע לי בשפה. Lack of standard, documentation, proper examples, community. לא, אין בעיה כזו. לא חייבים להסכים, העיקר שעמית ואני הסכמנו. אז אין לנו בעיה של סטנדרט. יותר מזה, זה אחת השפות הכי ברורות מבחינת סטנדרט. יש תהליך תקינה מסודר. אתה רוצה לדעת איך משהו יתנהג? לך לתקן, תקרא. מישהו עשה את זה פעם? תשאל שאלה בסטאק אוברפלו, יענה לך language lawyer. תשאל שאלה על R value ו-move semantics בסטאק אוברפלו, מי יענה לך? אברד אינאנט, באמת. לא, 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 הוא עונה גם לדופליקייטס. הוא אחד האנשים הכי נחמדים. הוא עונה גם על דופליקייטס. קומפלקס מודל. קומפלקס מודל זה נכון. C++ היא שפה שהיא באזור מורכב. אין מה להתווכח פה. אבל אני הייתי משנה את הדיווחים. אולי במקום להגיד, too low level features, זה לא too low level, כי מה זה too? יותר, אולי זה בסדר, בחלק מהדברים אני צריך low level, רק שהעניין הוא ש... as quite a few low-level features, כי יש, בחלק אני צריך, לעתים אני צריך לדבר עם ביטים. לא נזרוק את זה. אבל לפעמים יש דברים מיותרים, או לא. יש אזורים שהם quite low-level, בין אם זה טוב ובין אם זה לא טוב, זה מסבך את השפה. As quite a few high-level features, as some contradicting paradigms and rules, ושמו לו לסנות intuitive, הורדתי איתה, או too complicated, כי זה שיפוטי, אני לא רוצה להיות שיפוטי. נכון, עמית? בואו נהיה שיפוטיים. Complex problems, כן. C++ מתעסקת בעולם בעיה מורכב. לעומת שפות אחרות. שפות אחרות הרבה פעמים גם מתעסקות בעולם בעיה מורכב. רק שהן מבקשות קודם מ-C++ לממש להם איזה משהו למטה. אז אין מה לעשות, כן, זה נכון, כן. אז בואו נקרא לזה deals frequently with complex problems. התוצאה היא שהקוד שלי יהיה מורכב. יכול להיות שאתם אומרים, טוב, בסדר, זה לא בעיה של השפה, זה בעיה אינרנטית של השימוש, אבל בואו נשאיר את זה ברשימה בינתיים. New syntax, new stuff getting into the language. תראו, אני טוען שזה בפני עצמו לא בעיה. למה זה לא בעיה? כי אם משהו נכנס לשפה, אחד משניים. או שהוא מייצר לך יותר מדי אפשרויות, אבל כבר פסלנו את יותר מדי אפשרויות. אין יותר מדי אפשרויות, הכל בסדר. פסלנו את זה לפני שדיברתי על זה, ניצלתי את ההזדמנות שעוד לא דיברתי על זה כדי לפסול, אבל אז הוסיפו לי עוד אפשרות. מה רע? ואני גם לא חייב כל דבר שהוסיפו לתקן לרוץ וללמוד אותו. על זה נדבר עוד מעט. אז העובדה שהוסיפו לי איזושהי יכולת, אם אני מצליח להמשיך לכתוב ב-C++, אפילו הייתי אומר משהו יותר חזק מזה, להמשיך לקרוא קוד של אחרים ב-C++ שמשתמשים אולי בפיצ'רים שלפעמים אני לא מכיר, אז אני הייתי רוצה למחוק את זה, כי הטענה שלי שזה מתקשר לשאלה של יש יותר מדי אפשרות לעשות משהו? אולי, אבל בצורה ש... אנחנו מצליחים להחזיק את זה. Backward compatible, C++ מצליחה להחזיק backward compatibility לא רע. לעתים, משהו נשבר. לעתים. בדרך כלל כשמשהו נשבר, הטענה היא טוב, זה נשבר כי זה היה שבור מההתחלה. אתה באת עם זה שבור. יש לך תמונה של זה שזה לא היה שבור. יש לפעמים מגלים איזה בג בטקסט של השפה. אומרים, זה לא הגיוני איך שזה היה קודם. אז בואו נשנה את זה ונשנה את זה אחורה, איזשהו DR לגרסאות קודמות של השפה, כי משהו... שינינו את הדרך שהדוגמאות הן בדרך כלל די פינתיות. אין באמת בעיה של... אגב, יש שפות אחרות שיש בעיית backward compatibility, כולל שפות שאנחנו מאוד מחזיקים מהן בתור backward compatible, עד שהן עוברות מגרסה 2 לגרסה 3. מה לגבי lack of proper tools? כן, יש פה איזושהי בעיה, אבל יש שיפור. יש יותר ויותר כלים בעולם ה-C++. אני חושב שאם אנחנו מצמצמים את זה, יש לנו פה רשימה... קצת פחות מבהילה ממה שהתחלנו איתה, ואפילו הייתי רוצה למשל את ה-lack of proper tools להוריד, כי אולי גם להוריד את אלה שסימנו ב-X, כי lack of proper tools אמרנו, זה משתפר, ואפשר למצוא היום כלים, וזה לא באמת, זה לא הבעיה של השפה.
אז נשארתי עם complex model ו-deals frequently, אני גם חושב ש-deals frequently with complex problems זה לא הבעיה של השפה. זה השימוש. אתה רוצה לכתוב משהו מורכב. מה, אתה בא אליי בטענה שזה יצא מורכב? הבעיה מורכבת. אז בואו נוותר גם על זה. אז נשאר לנו complex model. מצד שני, תראו, זה לא כל כך fair לבוא לשפה, שנותנת לך כלים של low level, ונותן לך אבסטרקציה ויכול לכתוב תכנות גנרי, ולבוא אליה בטענות. אתה לא רוצה להשתמש בביטים, אל תשתמש. זה יכולת שהשפה נותנת לעבוד low level, אבל אתה לא חייב. מאיזושהי סיבה אתה לא צריך להשתמש בקונספטים, אז אל תשתמש ביכולות high level. אבל השפה נותנת לך כלי, אז מה, אתה טוען כנגדה בגלל זה, אז הייתי מוותר עליהם. ואז בסוף אני רוצה לשאול אתכם, תגידו, אתם באים בטענה לשפה שמשתמשים בה למעלה מ-5 מיליון, אגב, הסטטיסטיקה נעה בין 5 למיליון ל-20 מיליון, כי זה תלוי אם חופרים גם סטודנטים, אבל מספר מתכנתים גדול ומיליארדי שורות קוד, בגלל שיש לה כמה contradicting paradigms ורולס וכמה רולס שהם לא אינטואיטיב. זה מה שמפריע לך? תתבגר. טוב, there is no silver bullet. יכול להיות ששמעתם את המושג הזה. פרד ברוקס, 1986, טבע את האמרה, there is no silver bullet. הטענה שלו ב-86 הייתה שבעשור הקרוב, זה נכון עד היום, אבל הוא טען, בעשור הקרוב לא תהיה טכנולוגיה, שפת תכנות, כלי, שיהפוך את פיתוח התוכנה ליעיל יותר בסדרי גודל, כמו שקורה למשל בתעשיית המעבדים. כלומר, אנחנו לא נצליח להיות יעילים יותר בכתיבת תוכנה פי שתיים, בגלל איזשהו משהו שיבוא. אגב, והגיעו דברים. איזה דברים למשל הגיעו? האינטרנט. סטאק אוברפלו, האינטרנט. לא יודע, אסור שינוי. אנשים היום רוצים לכתוב משהו, יש להם אופן סורס. הם הולכים לאינטרנט, הם רואים שהנה, מישהו כבר כתב את זה, הם לוקחים את זה. טוב, לא טוב, לא יודע, אבל הוא צודק, כי אנחנו יודעים שאנחנו עדיין, יש מחקרים על זה שמדברים, היעילות לא השתפרה בסדרי גודל. אגב, there is no silver bullet, המושג של silver bullet מגיע מהמיתולוגיה של מתכנתי C++, מיתולוגיית C++, שבשביל להרוג וולף, אתה צריך silver bullet. התמונה הזו מאופסלה 2005, נדמה לי שזה או קנט בק או מרטין פולר, אני חושב שמרטין פולר התחפש לאיש זהב, ובסוף ירו בו, לא, חוץ מה כשירו בו, ודיברו על זה היה 20 שנה אחרי, או לקראת 20 שנה אחרי there is no silver bullet, גם בשפות תוכנה אין silver bullet, זאת אומרת, אם אנחנו מחפשים, אז לאיזה שפה לעבור? שמעתי שיש שפה שכאילו פותרת הבעיות, כנראה שאין, אם משהו אחד יותר פשוט בה, אז משהו אחר יותר מסובך בה, אם משהו אחד היא לא נותנת לך, אז אתה לא יכול לגשת לזיכרון של המכונה. משהו לוקחים לך. אחד מהדברים שהוא מדבר עליהם במאמר זה essence and accident. essence זה, תקשיב, זה מסובך, כי זה essence מסובך. לעומת accident, שזה מסובך וזה תאונה. תאונה, אפשר לתקן. ואז הטיעון שלו, שרוב החלק המסובך הוא באסנס, הוא לא באקסידנט. אז בואו נבדוק את זה ב-C++. אנחנו נשחק משחקן שנקרא אסנס או אקסידנט. מוכנים לשחק? בואו נלך על זה. אוקיי, אסנס או אקסידנט. סטוד מפ שמחזיק סטוד סרינג, שמצביע לסטוד ליסט של פייר של דייט ופרייס. אני רוצה איטרטור שיחזור מפיינד. אסנס או אקסידנט? accident. אגב, אנחנו נראה פה accidents, מהסוג האלו של accidents, שאתה מכירים את התאונה שאתה לא יכול להסיר את העיניים ממנה, אתה מסתכל עוד, מה יצא מהתאונה הזו, אבל C++11 פתרה את זה. אז אנחנו הולכים בדרך טובה, תקשיבו, זה נהיה יותר פשוט, נכון, זה היה קצת מעצבן, או קשה לכתיבה, אבל זה מתחיל להיפטר. נכון, גם ב-98 אתה יכול לעשות טייפ דף. הנה, אנשים עם תרבות תוכנה סובייטית. לא, אין לי משהו נגד זה. מיטב הקלאסס עם 100 פונקציות שמקבלות 20 פרמטרים כל אחת. לא, כן. זה לא שיפורי, סתם, כן. שוב?
מה עשיתי שם לא בסדר? לא שמתי רווח בין הסוגריים. וואי, זה אקסידנט לגמרי. תקשיבו. אוקיי. טוב. אוקיי, בואו נשחק עוד אחד. אסנס או אקסידנט? על מה אני מדבר פה? מה האסנס? מה האקסידנט? מה הבעיה בקוד? אין לי וירטואל דיסטרקטור. אוקיי. טוב, זה קורה. וואלה, שכחתי. סימנתי פולימורפיזם בשאלה. מה אתה רוצה? אבל המרצה אמרתי שאני לא אוהב פולימורפיזם. אז זה אסנס או אקסידנט? יש טענה שאומרים, רגע, אז למה הקומפיילר לא מזהה שיש לי וירטואל פונקשנס? עזוב, במצב שאין לך וירטואל פונקשנס בכלל, אני לא יכול לדעת, בגלל שיש הורשה, אתה רוצה היררכיה פולימורפית, יש לי וירטואל פונקשנס, אז תן לי את הדיפולט דיסטרקטור וירטואלי. הגיוני או לא הגיוני? אז השאלה היא, can the compiler deduce the class that the class needs a virtual destructor and provide one? כלומר, האם הקומפיילר יכול להסתכל על זה ולהגיד, אתה יודע מה? עזבו, לא ב-C++, אי אפשר שנות, כבר החליטו, בשפה אחרת. האם הקומפיילר יכול להסתכל ולהגיד, אתה יודע מה, אתה צריך virtual destructor? התשובה היא, לא. כי יכול להיות שאני בכלל לא משתמש בטייפ הזה עם new ו-delete. צריך את ה-virtual destructor, רק אם אני הולך לעשות delete על פוינטר לבייס קלאס, תסביר לי נגזר. זה נכון שהפרקטיקה הנכונה לא להגיע למצב שבו אין לך virtual destructor, יש לנו best practices. אבל C++ רוצה לתת לך את החופש. אוקיי, אז מה אתה בא בטענות? נשאו לך חופש. אתה רוצה, תעשה. אז מישהו אחר היה בא ואומר, זה לא פייר, אתה משלם מחיר כי לא שמתי לב, למה הדיפולט הוא לא שאני לא אשלם. התפיסה של C++, שאתה לא משלם על מה שאתה לא מבקש. לא ביקשתי, לא שילמתי. כמעט זה נכון, כמעט תמיד. לא ביקשתי, לא שילמתי. אז... אתה אומר, הלינקר יכול לעזור פה, אוקיי. כלומר, אם אני רואה שבכל הקריאות שלי אין קריאות פולימורפיות, אז יכול להיות שאפשר פה... אוקיי, אבל לעצם השאלה, האם הדבר הנכון הוא שהקומפיילר ייתן לי פה וירטואל דיסטרקטור במתנה, זה לא מתנה שאני רוצה. ולכן הטענה שלי זה שזה אסנס, זה לא אקסידנט, תחליט אתה אם אתה צריך וירטואל דיסטרקטור. אגב, בכל זאת, באת ל-C++, ידעת למה אתה בא, אל תבוא בטענות על כל דבר קטן. כן, דביר. לא, אני כן ניגש, יש לי שם פוינטר ל-P שמצביע ל-R, ואני קורא ל-P דרור, יש שם מיין. כן, אני משתמש פה בפולימורפיזם, אבל אין לי new ו-delete. יכול להיות, יכול להיות. טוב, אוקיי, אסנס או אקסידנט, מה אתם אומרים? טוב, תחפשו פה, מה מפריע לי? המון דברים בטח. טוב, בואו נספר את הסיפור. יש לי פה קש. הקש מטומפלט על הקי, על הוואליו, על הסייז של הקש ועל הפאץ' פונקשן. מישהו לא בקש? בואו נביא אותו. מישהו ביקש אותו. הקש מחזיק inner class holder. ההולדר מחזיק את הוואליו האמיתי, וגם למטה בפרייביט, את ה-expiry date ואת ה-access date. אני רוצה שהקש שלי יהיה לפי least recently used, כלומר, אם אין לי מקום בקש, בואו נזרוק את מה שלא השתמשו בו מזמן. ולכן, כשמשתמשים במשהו, אני רוצה לדעת שישתמשו בו, אז אני רוצה להחזיק גם רשימה של כל מי שקראו לו מהקש, ממוינת לפי נקודה בזמן, מתי ביקשו אותך. אז הרשימה היא רשימה של איטרטורים. לא, רגע, הרשימה היא, איפה היא? ליסט של קי, ליסט של קיז. ליסט של קיז, והולדר, הולדר, אני לא רואה פה, הרשימה היא בתוך הקש, אז לא רואים אותה. הולדר, רוצה לדעת איפה המקום שלי בתוך הרשימה, כי ברגע שמקשים אותו, אז הוא רוצה להוציא את עצמו מהרשימה ולזרוק את עצמו לתחילת הרשימה או לסוף הרשימה, תלוי מאיפה. כדי לשמור על least recently used, אוקיי? מיון של רשימה, יש לי את הרשימה של הקיז. מה מפריע לכם? המון, המון דברים. אבל האמת שמה ש... אני אגיד לכם, זה קטע קוד שאני מלמד אותו. אני נותן את הדוגמה הזו של קש, אני מלמד טמפלטים, ואחד מהדברים שאני לא מלמד אותם, ואז הוא מגיע פה בדוגמה, זה הטייפנם המיותר. יש פה טייפנם, פגשנו את זה היום בהרצאה של C++ 20, אני חושב, תכף נוריד את הטייפנם הזה. הטייפנם על הליסט קי, והטייפנם למטה בתוך הקונסטרקטור של הולדר. צריך לשים טייפנם על דיפנדנט טייפ, ואז אני אגיד לכם מה אני מסביר בכיתה. כי לפעמים צריך, אני אומר, תקשיבו, אני לא שם.
ואז שהקומפייל נותן שגיאה, אז אני שם. זהו, כלל נורא פשוט. אגב, זה כלל שעובד לא רע לכמעט, להמון דברים שהם שגיאת קומפילציה. לא לדברים של, אני לא שם, ואז אם בפרודקשן המטוס מתרסק, אז אני אומר, נכון, היה צריך לשים. אבל בדברים שזה שגיאת קומפילציה, אגב, דיברנו על זה ש-C++ היא שפה strictly typed, יש לך קומפיילר, אתה לא בשפת סקריפטים, הקומפיילר עוזר לך למצוא בעיות, אבל תקרא את השגיאות קומפילציה. כי לפעמים אתה מתחיל, זה לא עבר לי קומפילציה, תתחיל ללוש את הקוד בלי לקרוא את השגיאות. קרא את השגיאות קומפילציה, אוקיי, אז type name, type name נעלם ב-C++ 20, לא צריך כבר להגיד type name על dependent type. אגב, זו שאלה, אתה הולך, stack overflow, לפני C++ 20, ואתה שואל למה צריך type name, ויש תשובה, ואתה קורא את התשובה, והתשובה נורא משכנעת, כי הקומפיילר לא יכול להבין ו... ואז פתאום הוא כן יכול להבין. זה כמו ההסבר ב-C++ 98 שהסבירו למה אי אפשר לתת איתחול לדאטה ממבר. למה אי אפשר לתת איתחול לדאטה ממבר? כי אין לו מקום בזיכרון. זו תשובה מטומטמת. אז מה שאין לו מקום בזיכרון זה, אני כותב קוד. שהקומפיילר ייקח את זה ויכין קוד שבזמן ריצה יוולד אובייקט וישימו לו ערך, ופתאום ב-C++ 11 אפשר. אתה רואה שכשאתה מתאמץ אתה יכול? אז כנראה השפה הולכת בכיוון הזה, דברים שבהתחלה באים ואומרים לך, תקשיב, לא, אי אפשר, לא הגיוני. פתאום הם נהיים הגיוניים. רק צריך איכשהו, אולי להקים קול צעקה, איכשהו, לבוא לפגישות של ה-National Body ולהגיד, זה מפריע לי, יש לי הצעה איך לעשות את זה, לכתוב פייפר. Essence או accident? למי שמסתכל על הדוגמה ואומר, אני מכיר את הדוגמה הזו, אני הייתי אתמול במיטאפ, אני ראיתי שדיברו על זה. אנדרי פה? זה הדוגמה של אנדרי. העלה אותה במיטאפ ואמר, הנה כתבתי קוד, שאומר, יש לי מערך, ואז אני רוצה למצוא את ה-unique values במערך. מה אני עושה? מייצר סט. מוסר לסט את ה-begin, את ה-end, כי יש קונסטרקטור לסט שיודע לרוץ על קונטיינר אחר, ולייצר את הסט מהקונטיינר האחר. ואז אני רץ על האיברים, והאיברים הם 1, 2, 3, אלא הפוינטר של ה-begin והפוינטר של ה-end. למה? כי מסולסליים מאתחל אותי ל... type deduction של הסט, ה-type deduction של הסט, זה קשור ל-template deduction באמצעות constructor, CTAD, constructor type argument deduction. אז הסט שלי נהיה סט של איטרטור, כי מסרתי במסולסליים איטרטורים. מבלבל, ממש. זה בעיקר מבלבל כי אם לפני C++ 17 כתבת std set, משולשיים int, זה עבד לך. וזה יצר 1, 2, 3. ואז הורדת את המשולשיים אינט, כי אמרת, נו, template type deduction, תבין, לפי הפרמטרים, אז פתאום זה כבר לא עובד לך. ואם זה סוגריים עגולים, אז זה כן עובד לך. בקיצור, תגידו, מה קרה לכם, התבלבלתם? ברייס העלה את זה בטוויטר בעקבות זה שאנדרי העלה את זה במיטאפ. אנדרי, הוא קרא לך וברי רבזין, שהוא גם בוועדת התקינה, גם פוגשים אותו בסטאק אוברפלו הרבה, אז אמר, חבר'ה, תגידו, מה, אנדרי, מה מפריע לך? תגיד, אתה לא מכיר את הבעיה הזו? זה בעיה שהכנסנו לשפה, אנחנו מכירים אותה כבר. עגולים ומסולסליים, כדי שיהיה מעניין. תמיד חייבים להשאיר משהו ב-C++, שיהיה מעניין. אם זה תהיה לגמרי שפה פשוטה, אז כל אחד יבוא ויכתוב C++, ואז הם הביאו באגים במקומות אחרים. כאילו, אנחנו נמשוך את האלה ש... עדיף לשמור קושי מסוים בשפה. אז כן, יש פה בעיה, אבל אנחנו מודעים לבעיה. כמה כאלו בעיות יש ב-C++? אגב, כשאנחנו מנסים להיזכר כמה בעיות כאלו... איכשהו תמיד הדוגמה הזו בווריאציה כלשהי חוזרת, סימן שכנראה בגוון הבעיות הוא קיים, הוא לא קטן, אבל הוא לא אינסופי, הוא לא יכול להיות אינסופי. ב-C++ הוא יכול, אבל הוא לא. אוקיי, איך לקחת ערך שחוזר בפופ-בק מווקטור? תראו, הקודם הוא אקסידנט. אין ספק שהוא אקסידנט, נכון? זה אקסידנט. ביארנה דיבר על זה אתמול. מה קורה כשיש כזה אקסידנט? מה עושים? אני אתן לכם כמה אפשרויות. האקסידנט הזה קרה כי גילו שהכביש לא סללו אותו נכון, אוקיי? עכשיו יש אפשרות. האפשרות היא, אפשר עם פצצה של 200 קילוטון להעיף את הכביש הזה, אוקיי? סביב הכביש יש בתים והכל, תעיף הכל, לבנות מחדש. לא, זה לא עובד ככה. יש כבר המון קוד שנכתב, עם מסולסליים, עם עגולים. אז מה אמר אתמול ביארנה? אמר, אז צריך לחשוב איזה פיצ'ר חדש להביא לשפה, ואז
דיברנו על זה אתמול במיטאפ, לא נשארו סוגים של מסולסליים, זה בעיה, סוגים של סוגריים. אבל אם היה סוג מתאים של סוגריים, אולי אפשר דולר משני הצדדים, אז אפשר היה להביא תחול חדש, ואז לאט לאט היו מגלים יותר טוב, ואנשים היו פחות משתמשים בתחול הישן, והנה פתרנו את האקסידנט, אוקיי? כאילו, זה לא שאנחנו בבת אחת סוגרים משהו, אי אפשר, שפה חיה. ואנחנו רוצים לשמור על בקוד קומפטביליטי, אבל זו בעיה מוכרת, כן אנחנו באקסידנט, יש פה אקסידנט קטן. זה אקסידנט, אני חושב, לא היו הרוגים, אני חושב. כן, אתה צודק, אפשר לעלות על זה. תראו, תמיד לכל דבר אפשר להגיד, ואם אתה עושה טסטינג, אז אתה תעלה על זה, נכון? Out-of-store value obtained from a vector ב-pop-back. אני רוצה לעשות pop-back מ-vector. אז תראו, הנה ככה, אתם יודעים back, back מחזיר לי את האחרון מהווקטור, אבל הוא לא מוריד אותו, אוקיי? pop-back, pop-back מוריד את האחרון בווקטור, אבל הוא לא מחזיר לי אותו. שיהיה מעניין. אז אני קורא לבק, אני מקבל את האחרון, ואז אני אומר pop-back והורג את האחרון. האם זאת הדרך לעשות את זה? כן. לא בדיוק. כלומר, כן, זה יעבוד. אבל מי יבוא ויגיד לנו, נו, בחיית, שכחת ש... אברדיננט. מה אברדיננט יגיד לנו? לא חבל, אתה מעתיק. אתה מעתיק. משהו שעוד רגע הולך לעוף החוצה מהווקטור. לא חבל, תעשה לו מוב, ואז תהרוג אותו. צודק, נכון? אה? לא, לא, זה חוקי, זה חוקי. מותר לי לעשות invalidation למישהו שחי בווקטור, בתנאי שאני יודע שאף אחד לא ניגש אליו בו זמנית. אבל אם מישהו ניגש אליו בו זמנית, הייתי בבעיה כבר קודם. אז, כי יש לי פה איזושהי הנחה שאני הורג מישהו. אז מותר לי, ומיד אחרי זה אני הורג אותו, זה חוקי. השאלה היא אם אני אזכור לעשות את זה. אז יש לי שאלה, תראו. ואם אני לא אזכור לעשות את זה, אתם יודעים מה? לא זכרתי לעשות את זה. אז לא קרה אסון, אז תוכנית שלך פחות יעילה טיפה. כאילו, מה מפריע לך? מה שמפריע לך, אתה בא ואומר, תקשיב, הבאת לי פה משהו שגורם לתוכנית להיות יותר יעילה, אבל הוא נורא מסבך אותי. טוב, אז לפעמים אתה לא תשתמש בו, כי לא שמת לב שאפשר. אז זאת אומרת שלך תהיה פחות יעילה. יש מקרים, אגב, שבטעות אתה תעשה סטינוף שלא צריך. זה קצת יותר בעיה, תיזהר. אבל אם תעשה סטינוף שאסור, תיזהר. אבל אם תשכח לעשות כשצריך, אז הנזק יהיה כנראה אפישנצי טיפה. אוקיי, אני פה בשביל אפישנצי, אבל בסדר, נשיג אותו במקום אחר. אז תראו, STD move זה אסנס. הביאו לי פה משהו. כדאי שאני אשתמש. אבל אם אני לא אעשה, גם לפני שהכניסו את זה לשפה, לא היה לי והסתדרתי, אז נראה לי שהכניסו תכונה וזה סוג של אסנס. לא להשתמש בו, זה לא הביאו לי כלי ולא השתמשתי. הבק מחזיר אל value. הבק מחזיר אל value, ואז אני הופך אותו ל-R value, ואז אני גונב אותו. אני לא אוהב את המילה move, את מי אנחנו מרמים? אני גונב אותו, ואז אני הורג את ה-invalidated value שלו. אוקיי. טוב, essence or accident? essence or accident? לא יודע אם אתם זוכרים, מה הכלל? 8 או 7, אני קורא ל-foo. foo מקבל 0, יצרתי אובייקט b. b יש לו foo שמקבל float, אבל לאבא שלו יש foo שמקבל int. אני מגיע ל-foo עם ה-int או ל-foo עם ה-float, אז חוקי ההיידינג קוראים ש... שאתה b. אתה b, אתה b, אז אתה הולך ל-foo של b. תנסו אחר כך. אתה b, אנחנו לא רוצים להיות מוטרדים מהשאלה אם אבא שלי הוסיף פונקציה, הוריד פונקציה. אז יש פה חוקי היידינג. הנה העובדה שאנחנו מצליחים להתבלבל, אומרת שיש פה איזשהו סוג של אקסידנט. למה זה לא כזה נורא? אל תכתוב ככה פשוט. פשוט אל תעשה פונקציה עם אותו שם שאתה כותב אותה באבא ובנגזר. קודם כל, אם זה עם אותו שם, כנראה אתה רוצה virtual function. ואתה לא רוצה חתימה שונה. אל תכתוב ככה. אגב, הסיבה שאנחנו מסתכלים ולא זוכרים מה קורה, כי זה באמת לא קיים בקוד. יש כל מיני דברים שאני מראה ואני אומר, תקשיבו, זה קיים קוד, רואים אותו. ואנשים אומרים, כן, כן, נכון, עשיתי כזה אתמול. זה לא קורה הרבה, כי פשוט אנחנו לא כותבים את זה. אז זה סוג של אקסידנט. אגב, יש סיבה ל-hiding rules. הסיבה, דנים בזה. כדי שלא ייווצר מצב שמישהו הולך לבייס קלאס, עושה איזשהו שינוי, ובעקבות זה ההתנהגות של הנגזר, בפונקציה שלא קשורה אליך בכלל. וההתנהגות שלה נגזר על פונקציה אחרת, השתנתה. אז אנחנו לא רוצים שזה יקרה, ולכן אנחנו אומרים, אוקיי, זה הפוש שלך, לא יודעת לי מה קרה באבא. Essence or accident?
טוב, אז פה אני רוצה להגיע לאיזושהי פינה של השפה, שאני רוצה לשאול, תגידו, היא נדרשת? כאילו, אם נחליט שהיא נדרשת, אז זה אסנס. אם זה סתם בלגן, אז בשביל מה שמת לי את זה? כדי לבלבל אותי? אני רוצה לעשות רוטייט ל-XYZ פיקסלים. ועל הדרך אני רוצה להשתמש בתכונה של השפה, שאני לא יודע אם יצא לכם להשתמש לאחרונה. אני רוצה פונקציית רוטייט, או כמה פונקציות, ואני רוצה באיזשהו אופן ליצור וקטור של פרמיוטיישנס, ככה שפעם אחת אני עושה פרמוטיישן מ-X ל-Y, מ-Y ל-Z, מ-Z ל-X, ופעם אחרת פרמוטיישן אחר, רוץ לי על אוסף של פיקסלים, ותריץ עליהם אוסף פונקציות, למשל, אולי וירטואליות, כל אחת תעשה פרמוטיישן אחר. יש לכם הצעה איך לעשות פרמוטיישן, בלי צורך באיזשהו, למשל, פונקציה וירטואלית, שתיתן לי את הפרמוטיישנס השונים. הרעיון של פונקציה וירטואלית אומרת שיש לנו קלאס שונה לכל התנהגות. האם אני יכול לייצר את הפרמוטיישנס השונים בלי ליצור קלאס שונה לכל התנהגות, ליצור קלאס אחד שידע להחזיק את הפרמוטיישנס השונים? התשובה היא כן עם פוינטר לדאטה ממבר. פוינטר לדאטה ממבר זה דוגמת שימוש שבמקרה הנה היא. אגב, לדעתי יש לי עד 40. תבדוק, אני חושב. לא, אני שעה ועשרה קיבלתי, אני מסריף. השתיים האחרות הן כבר עוד ב-24. זה היה מאוד מהיר, הדאטה, הפוינטר לדאטה ממברס, יש טענה שכשרואים קוד כזה, מה זה הדבר הזה, הוא לעתים מועיל. רגע, והוא לא הועיל לך? אז אל תשתמש בו. אני אדלג על כמה. Enable if. זה אקסידנט שאתה לא יכול להסיר את העיניים ממנו. זה גורם פקקים בצד השני. ומצד שני זה נורא שימושי. אבל הבעיה שזה אקסידנט, כי זה כתוב נורא. חייבים להביא משהו אחר במקום. איזה מזל שהביאו קונספטים. קונספטים מחליף את enable if זה תאונה של השפה, כי גם בייארנה סטרוסטראפ אמר מתישהו שהוא לא חשב על זה שיעשו את השימוש הזה בטמפלטים. כבר לא ידעתי שאפשר לעשות את זה. כשראיתי אמרתי כן, זה שימושי, אבל כשהמצאתי טמפלטים לא חשבתי שזה מה שיעשו. אולי לא הייתי ממציא את זה אם הייתי יודע. אבל קונספטים, זה מה שהוא חשב. אגב, הוא אומר, כבר אז חשבתי שקונספטים מיועד לזה. אז הנה זה בא. טוב, יש פה עוד אסנס או אקסידנט שהתשובה אליו זה בסוף, תקשיבו, השפה נותנת לנו כלים די חזקים, כמו לכתוב פונקציה אחת שיודעת להחזיר טייפים שונים, כי זו פונקציה מטומפלטת, ויש לה בפנים if const expression. לא, אני לא אכנס לדוגמה. אבל מה שאני בא לומר לכם זה שכן, יש לפעמים פה אקסידנט, זה אקסידנט. מה האקסידנט פה? החוקים של צ'יינינג היו דפוקים, כי הם לא קיימים, ועלו על זה לדעתי זה שהתחילו לדבר על פייפינג, ואז אמרו, רגע, פייפינג לא יעבוד טוב כי אין לנו סיקווינס פוינט בקריאות לפונקציה. אני קורא לפונקציה שעל התוצאה שלה אני קורא לפונקציה, אבל הראשונה מקבלת פרמטרים וגם השנייה מקבלת פרמטרים. השיערוך של הפרמטרים לא ידוע, שיערוך בתוך פונקציה, בקריאה לפונקציה אחת עדיין לא ידוע. אבל כשאני קורא לפונקציה, נקודה, קורא על התוצאה לפונקציה הבאה, יש סיקוונס פוינט, אתה יודע ששיערוך הפרמטרים לפונקציה הראשונה יקרה לפני שיערוך הפרמטרים לפונקציה השנייה. הפתעה, זה רק מ-C++17. אז מה עשו לפני? עכשיו תקשיבו מה עשו לפני. זה גם מפתיע. כתבו באגים. אגב, הבאג הזה מופיע באחד הספרים של ביוני סטרוסטראפ. הוא עושה צ'יינינג לפני C++17 בקוד שהוא undefined. זה מופיע בפייפר שמדבר על זה שצריך לתקן את זה. כתבו באגים, אז הקומפיילר עצמו לא נפל בבאג, כי מי שכתב את הקומפיילר, אמרנו, בסדר, אז השפה לא, למה השפה לא אמרה? השפה לא אמרה כי היא רצתה לשמור את החופש לקומפיילר. אגב, השפה גם לא קובעת ש-signed integers עובדים במשלים לשתיים. למה השפה לא קובעת את זה? כי אני לא יודע מה הארכיטקטורה למטה. ואז התוצאה היא ש-overflow ב-signed הוא undefined. אוקיי? לא, לדעתי זה עוד לא השתנה. לא זוכר. בכל מקרה, כשהשפה לא מגדירה משהו, זה כדי לתת חופש לקומפיילרים, כדי שאנחנו נרוויח יעילות. אבל אם מגלים פתאום שזה יצר בעיה, אז הם מתקנים את זה. רגע, ומה היה לפני? תשמע, הקוד שלך עבד? אז כנראה שהקומפיילר שלך, תעשה בדיקות, אבל כנראה שהקומפיילר שלך עשה בסדר, אחרת היית מגלה שמשהו לא עובד שם. זה הוזכר אגב גם בהרצאה של אלכס, וגם היום בהרצאה של פאבל. העקרונות של C++ שביארנה הציג אותם, מביאים לנו את המורכבות הזו, כי הוא מדבר על static type system שרוצה לתת equal support for built-ins and user-defined types. Resource and memory management לא מבוסס על garbage collector.
flexible and efficient generic programming. Pay only for what you need. Leave no room for lower level language below C++ except assembler. כל הדברים האלו מביאים גם חלק מהאקסידנס, אבל מביאים הרבה מהאסנס. אגב, ההרצאה הזו, יש לינק ליוטיוב, נורא דומה להרצאה ששמענו אתמול, הרצאה מדהימה, אבל משחזר את ההרצאות שלו, ב-94 הוא נתן את ההרצאה. היופי הוא שב-94 הוא נתן את ההרצאה, ואז השפה עשתה את מה שהוא דיבר כבר אז. כי כן, הוא אומר שהוא דיבר על הדברים, והוא דיבר על הדברים. אתה רוצה להיות מתכנת C++, יש כל מיני רמות. זה מתחיל מ-applicative C++, אחר כך אתה תהיה אולי internal framework and utility maintainer, ותצטרך לדעת תכנות גנרי ולהשתמש בטמפלטים, או לכתוב טמפלטים, או להשתמש בקונספטים. אולי בכלל אתה צריך לכתוב libraries ו-frameworks חיצוניים, לא לצוות שלך, לאנשים שאתה לא יודע איך הם הולכים להשתמש. ואז רמת המומחיות שלך צריכה להיות גדולה יותר, כי אתה צריך לכתוב דברים גנריים יותר. ואולי בכלל אתה יושב בוועדות התקינה, וכשמישהו מציע משהו, אתה צריך להגיד, לא, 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 אם אנחנו נלך בכיוון של מה שאתה מציע, זה ישבור משהו, זה לא פשוט. מישהו שם פעם כתב, אני, באיזו השתלשלות של מיילים, הוא אמר, אני, איזה מזל שאני לא בנעליים שלכם, כמה בגים הייתי מכניס לשפה, לחשוב על כל דבר שרוצים להכניס, באיזה דברים הוא יכול לפגוע. אז שם אתה צריך language lawyer, שיודע מה המשמעות של כל דבר, שיודע, רגע, מה התקן של השפה אומר לגבי זה? אבל לא כולם language lawyers, רק אלה שיש להם חולצה שכתוב עליה מאחורה שהם language lawyers. יש פה כאלה, נכון? שקיבלו את החולצה הזו. מה נדרש מתכנת C++ בשביל שהוא יהיה מתכנת C++? מה ה-bare minimum? ה-bare minimum הוא רשימה קטנה יחסית, שדורשת את ה-basic syntax, implicit casting rules, const correctness, const expression, RAI, rule of zero, ועוד אוסף של דברים. האמת שזה לא ממש נכון, כי הרשימה פה קצת מגזימה. אתה לא באמת צריך לדעת multiple inheritance, עדיף שלא תדע. אתה לא באמת צריך לדעת virtual inheritance. אם תראה, אז תחתוך מוקדם באותו יום. Variadic templates, בשלב הראשון אל תכתוב variadic templates. Forwarding reference and perfect forwarding, שמישהו אחר בצוות תכתוב בשלב הראשון. אבל pointers ו-references, או רשם, lambda, function objects, כן, יש רשימה, אבל היא לא כזו נוראית. ואתה צריך לדעת לקרוא קוד, ולשוטט ב-CPP reference ו-stack overflow. Know what you know כשאתה קורא קוד, אבל גם כשאתה רואה משהו מוזר, אז תלך ותלמד עליו, אל תניח שאתה יודע. בסביב הזה המון דברים נראים מוזרים, ואז אתה אומר, כן, כן, אני מבין מה זה, לא, אתה לא מבין מה זה, קורה שם משהו מוזר. Interviewing, תחפש מישהו ש-knows the bare minimum, או שאתה מוכן ללמד אותו, שאוהב לתכנת, זה נורא חשוב, במיוחד ב-C++. תכנת, הוא יישבר מהר. אתה תמצא אותו בפרודקט מנג'מנט אחרי שנה. כך מישהו שאוהב תכנת. ושהוא smart and gets things done. מכירים? smart and gets things done? זה גם של ג'ואל ספולסקי. ג'ואל ספולסקי כתב על זה בלוג, הוא איש רציני. הוא כותב בלוג, ואז שהבלוג באמת תופס, אז הוא הופך אותו לספר. אז זה גם ספר של smart and gets things done. מי שמגייס, חייב לקרוא את הספר הזה. למה זה חשוב שהוא smart? זה ברור, אבל gets things done יותר חשוב מ-smart. תחשבו שאתם לוקחים מישהו שהוא smart, אבל הוא לא get things done, הוא עושה רק נזק. הוא כל הזמן אומר איך צריך לעשות דברים יותר טוב, אבל הוא לא מסיים שום דבר. יש על זה סט. טוב, ואם בכל זאת אני לא יודע משהו, אז תראו, יש כמה רמות של נזק שאני יכול לעשות. יכול להיות שאני לא יודע משהו, אז אני אכתוב קוד פחות אלגנטי. פחות אלגנטי זה לא נורא, מי פה כותב קוד אלגנטי? פחות גנרי, זה קצת יותר גרוע. יכול שאני לא יודע לממש את זה בכלל, זה עדיין לא נורא, כי אם אני לא יודע לממש, לפחות אני אבוא למישהו בצוות שילמד אותי. אבל יש משהו יותר גרוע, שאני מממש, אבל מממש משהו שהוא לא יעיל, בשביל מה באתי ל-C++, לכתוב יעיל. יכול להיות יותר גרוע שאני כותב קוד שהוא bug prone, ויכול להיות הכי גרוע שאני כותב קוד עם actual bug. הסדר פה נע בין תועלת חיובית לתועלת שלילית. למעלה, זה תועלת חיובית, אני כותב את הקוד, אבל לא אלגנטי, בסדר, טוב שגייסנו אותך. התועלת מתאפסת ב-not being able to implement. טוב שאתה פה, אתה לא עושה נזקים. ואז למטה יש את... אדוני, שמעתי שמחפשים בצוות של פייתון. אז איך נשפר את היכולות שלנו ב-C++? אני לא נשאר לי עוד הרבה, רבע שעה. לא, סתם. איך נשפר את היכולות שלנו ב-C++? זה די קל, תראו.
curiosity. אתם פה. אתם פה כי שלחו אתכם אולי, אבל, אבל curiosity. לכל דבר בסיפלוסטה יש סיבה. לפעמים הסיבה היא לא טובה. משהו נראה לכם מוזר, תחפשו. כי היה עליו דיון, או דיברו עליו, ויש סיבות. לא טובות, אתם לא מסכימים איתם. אבל לפחות ברגע שאתם רואים את הסיבות, אתם רואים שאתם לא היחידים שמישהו מסתכל עליו. אגב, לפעמים, היו סיבות וטעינו. יש מעט דברים שאתם מסתכלים ואומרים, כן, טעינו. אבל אי אפשר כבר לתקן. תקראו, תשמעו פודקאסטים, תצפו ביוטיוב. למשל, תקראו שאלות בסטאק אוברפלואו. תענו לשאלות בסטאק אוברפלואו. לא, תקראו, תשאלו, תקראו, תשאלו, תענו. אז בואו רגע נדבר אולי כמעט הדבר האחרון, על לענות לשאלות בסטאק אוברפלואו. אני אוהב לפעמים לענות לשאלות בסטאק אוברפלואו. זה גורם לי ללמוד דברים חדשים. אז הגיעה שאלה על קרונו טיימר C++. מישהו רוצה לעשות מודולו. הסתכל על שאלה, אמרתי, אני חושב שאני יודע לענות עליה. בוא נענה עליה. אז כתבתי, אני חושב שזה הקוד שאתה צריך. כתבתי מהר, בסטאק אוברפלואו, אם אתה לא כותב מהר, מישהו אחר כבר כתבת עד שאתה מקליד, מישהו כתב תשובה יותר טובה וזרוק את התשובה שלך לפח. אז כתבתי ושמתי, הנה קוד, זהו, עכשיו זה שלי, עכשיו אני אוסיף עוד רגע גם הסביר. אבל לא הספקתי להוסיף את ההסבר, ככה זה בסטאק אוברפלואו, ובא איזה אחד, אומר לי, התשובה תהיה יותר טובה אם גם תסביר. בסדר, אני יודע, רגע רצתי, תן לי רגע להתאושש. אז בסדר, אני אסביר. אוקיי, יש לי את הזמן, אז אמרתי, טוב, בסדר, אני אסביר, אבל בזמן שחשבתי להסביר, בדיוק כתב מישהו הערה על השאלה. Our dinant לא רק המציא את R-Value ו-Move Semantics, אלא גם את קרונו. אז על השאלה נכנס מישהו וכתב, What is the first error you get? I get the error about operator equal. Our dinant. אוקיי, אני צריך לכתוב הסביר. Our dinant כבר בדף. אז כתבתי Asteroid with wings, אני אנסה לכתוב הסבר, having now our dinant on the page makes me a bit cold feet, at least if I'm wrong, I'll have someone to watch over. טוב, our dinant על הדף, אני צריך לכתוב עכשיו הסבר. או לזרוק את התשובה שלי, זה סתם קטע קוד, לא הסברתי את התשובה. טוב, בוא נתחיל לכתוב הסבר. אז כתבתי הסבר. ואז קיבלתי את our dinant על התשובה שלי. You are doing fine, but can you rewrite it without using count? אני בשיעור פרטי עם our dinant על קרונו. משלמים על זה הרבה, קיבלתי את זה בחינם. הוא צודק, לא צריך לקרוא לקאונט. אז אמרתי, כן, נכון, אתה צודק. אז כתבתי את זה מחדש, את הקוד עם ההסבר, ואז קיבלתי, much better, that was my upvote, by the way. Now you just need to clean up your explanation a little. אחר כך המשיכה ההתכתבות ביני לבין our dinant. אנחנו עכשיו גם מדי פעם יוצאים לבירה וכאלה, אבל זה כיף, לא יודע, אני נהנית. אגב, מי שלא נהנה מדברים כאלו, אז כאילו, אז תלכו לפרודקט מנג'מנט. זהו, אז זה פרודקט, מה שרציתי להגיד לכם זה שתזכרו ש- it's a never ending mission. תודה רבה. אני פה לדבר, אבל אני לא חושב שיש טעם לשאול שאלות, הרי מה נשאל, אבל השפה בכל זאת מסובכת, מה אתה מספר לנו? כן, היא קצת מסובכת, אבל כנראה שיש סיבה לרוב הדברים, ויש קצת תאונות. אז אם מישהו רוצה לדבר, אני כאן.